קהל קדוש, נשים אתם שומעות למעלה? אה? אתם אף פעם לא שומעות. אמרתי אולי היום שיש פה ככה כזה סאונד, אמרתי אולי אני חושב שצריך לשים להם רמקול אחד ממש שם עליהם. יש אפשרות כזה? זה לא יעזור. לא יעזור, אתה אומר. זה ממוגן ירי חודר מי. יפה, מעליך אתה בקיא בכל הלכות, נראה לי צהל. טוב, עכשיו אתם שומעות, נכון? כן. בואו צדיקים, בואו צדיק, בואו. אז פה נכנסים, אני רואה שמונה, כמו ארגוני פשיעה, יאללה. קבוצות פה, שאתה בר שמה, זה לא שתיים, יאללה. מה צדיק, שאין לך מקום כפרה עליך? בוא, ראית, מצאו לך מקום. בוא כפרה, בוא אנדר ארמו, בוא, שם שם, בוא כפרה. סדרות ערב טוב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קודם כל שמחה להיות פה בימים כאלה של מתיחות, בימים כאלה שאתם מכירים את צבע אדום יותר טוב מכולם, אז ברוך השם בימים כאלה, דווקא בימים כאלה להיות כאן למסור שיעור תורן, אני חושב שאין מעלה גדולה מזה ואין דבר יותר משמח מזה. ברוך שאני רואה פה אנשים שלא ראיתי הרבה זמן כמו עמי בונפט ועוד אנשים שברוך השם היום לא על מדים, אבל השתבח שם הולד, אני רואה אותם פה מולי, זה משמח את הלב מאוד מאוד מאוד. קהל קדוש, אני אדרוש היום דרשה לא ארוכה, אני אשתדל מאוד לקצר, לא להכביד עליכם, אבל בדרשה היום, זו דרשה שהתחלתי אותה בעיר יבנה, זו דרשה מאוד חשובה, כי אתם נמצאים כאן מסיבה אחת, אולי כמה סיבות שכוללות את המכנה המשותף היחיד והאחד, שכולנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. כולנו יודעים שיש אחד ויחיד, שליט ושולט, בעל היכולת ובעל כוחות כולם, מילת העילות, סיבת הסיבות, שליט על כל העולמות. כולנו יודעים שאנחנו פה בובות. כולנו יודעים שאנחנו פה בובות של הקדוש ברוך הוא. רק מה יש לנו בחירה? לעשות את רצונו יתברך. ברוך השם, יש צדיקים גמורים, ויש כאלה רק חצי, 50% גמורים, שבח שמולד. אבל אנחנו פה רוצים באמת לצאת יום אחד צדיקים. ואיך אפשר לצאת צדיקים? ככה כותב הבירור מתוק מדבש. לחפר על פשע. אנחנו אומרים את זה כל יום, אנחנו יודעים שזו האמת, כולנו בני אדם טועים, לשם כך נולדנו. באדם הראשון טעה, מלבד ארבעה, שלא נגע בהם טעם של חטא, לא ידעו מה זה חטא לעולם. כולנו טועים, כולנו חוטאים, כולנו אבינו, פשענו וחטאנו. השיעור היום ילמד את כולנו, אולי בקצת, איך לתקן טעויות ספציפיות, ואיך בכללים לתקן טעויות, ולדעת אחרי השיעור היום, איך אני מתקן. כן קלקלתי, כן שברתי, כן הרסתי, כן. איך אני היום יוצא ומתקן. זה השיעור היום. איך אני מתקן את הטעויות שכבר עשיתי. יש טעויות שאי אפשר לתקן, אבל איך אני בכל זאת מתקן ועושה טוב כנגדם. השיעור היום ממשיך את השיעור ביבנה שהוא נקרא תשובת המשקל. אני חצי שיעור ידבר, חצי שיעור אני אתן לכם לשאול שאלות ספציפיות שלכם על אבונות של ה... תמיד זה מי שרוצה להגיד על עצמו, אז הוא אומר, שומע, חבר שלי שואל, כאילו יש לי איזה חבר שהוא רוצה לדעת, מסכן. לא, רבותיי, אנחנו לא נחשוד בכם, כל החושד בקשרים לו כבגופו, אבל מי שתהיה לה שאלה או יהיה לכם שאלה, אני אשתדל לענות אם אני אדע את התשובה. רק לפני שנתחיל בעזרת השם, אני רוצה ככה איזה שיר קטן, ככה פעם שעברה היה פה את הבחור ששר לנו, הבחור הזה שיושב שם. אם יש איזה ככה שיר קטן, אני ככה אשמח ככה לצנן את האווירה, שהשיר הזה יהיה בעזרת השם כפרת עוונות, שבתוך השיר הזה ככה קדוש ברוך הוא ככה ימח שמו, ייקח את כל שונאי ישראל בתוך השיר, אמן. איזה שיר ככה, איזה שיר, מה? יש לנו פה את פייטן. הנה, אז בוא כפרה, אני רוצה שמח אותי, בוא, אתה בוא, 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 אתה רוצה שנעמוד שם, אני אשחיק עם מה זה, בוא. תנו לו כפיים, תנו לו כפיים, נגע. איזה ביישן, כפרה, תן לנו, תן לנו. אמא לפיתי, לתך.
אבל אולי אין לי את האמת, אבל לכבוד הרב, לכבוד הקהל הקדוש. אמא לפי תהילתך, שימחת את לבבי, השתבח שמו לעד, קהל קדוש, תשובת המשקל. אנחנו ניגש שוב בתחילת השיעור ביבנה כאן גם היום, קודם כל לדעת מה זה תשובת המשקל. יש ארבעה שלבים בתשובה, יש וידוי, אני מתוודה, עשיתי טעות, עברתי על פשע, חטאתי. אביתי, פשעתי, אני מתוודה, אבל אני יודע, אני מתוודה. חרטה. אבא, לא רק שאני מתוודה, אני גם ממש מתחרט מאוד מקדימי. איך יכולתי לטעות מולך, אבא, מלך מלכי המלכים? איך יכולתי לעשות דבר כזה, אני הקטן? איך יכולתי ככה לצייר אותך, אבא? הרי אתה נותן לי הכל, נתת לי חיים, נתת לי גוף, נתת לי נשמה, נתת לי הכל, חיים שלמים. איך יכולתי לצייר מי שנתן לי עולם שלם, אבא? מקור מים חיים אתה, אבא? אני מתחרט. קבלה לעתיד, אבא, אני יותר לא חוטא. את החטא הזה אני יותר לא עושה. אבל חיסיתי אותו. זה שלב הרביעי, תשובת המשקל. עכשיו, אבא, אני מחפר. שעשיתי חטא, בראתי מלאכים רעים, אספתי מינוסים. עכשיו אני צריך לעשות מה? כנגד פלוסים. אני צריך לחפר על זה. היום נלמד איך מחפרים, למרות שזה נראה לפעמים שזה כבר מאוחר. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, יש חוטא ויש מחטיא. חוטא זה אדם שחוטא לבד, אבל יש מחטיא שהוא גורם לאחרים לחטוא, ועל זה קשה לעשות תשובה. היום נלמד איך עושים על זה תשובה. אנשים שאלו אותי, מה הבעיה? החטאת אתה הוא? תבוא תגיד לו סליחה. תקן, נגמר. צודק, שריך. אבל מה קורה עם ההוא שהחטאת אותו כבר לפעל? אי אפשר להרים אותו, או שגמרת אותו והוא נסע לאיזה מקום ואתה לא מוצא אותו. ומה עם אלה שבגללך התאבדו או נפטרו לפני שביקשת מחילה? מה עם אלה שכבר שברת וגמרת אותם והם כבר לא בין החיים? ומה עם אלה שבגללך הרסו את הבתים? איך תחזיר אותו בחזרה? אומר הקדוש ברוך הוא, במקום שאתה חטאת, שם אתה תלך ותתקן. כי אם יש מה שהקדוש ברוך הוא שונא, זה שעם ישראל מחטיא אחד את השני. תחטא, קשה לך? תחטא לבד, אני ואתה נסתדר. אבל אל תגרור את חברך ותחטיא גם אותו. כי המשנה בסנהדרין סמך זין כותבת שם, שאם יש מי שהקדוש ברוך הוא מתיר לסקול אותו באבנים ללא התראה, זה אדם שהוא מחטיא את חברו לדבר עבירה. אמרת לחבר שלך, בואי איתי לאיזה מקום שאסור, החטאת אותו? אומר הקדוש ברוך הוא, אין מי שאני שונא יותר ממך. איך עושים על זה תשובה? זיכוי הרבים. אבל אני מדבר על דברים ספציפיים, על דברים שאנחנו עוברים אותם יום-יום, איך אותם אנחנו מתקנים. אז אנחנו ככה למדנו בקצרה ממש,
שהחטא הכי גדול שתדעו זה מי שמחטיא את חברו לדבר עבירה. מחטיא את הרבים. והכוונה לא רק את עצמו, גם את חברו. זה דבר שנקרא מחטיא את הרבים. העונש על זה הוא עונש נצחי. ואני אתן דוגמה אחת שתבינו. נניח שיושב כאן אדם שחס ושלום לא עלינו, לא עליכם, חס ושלום. לא, חס ושלום לא מלא מנעמנו, חס ושלום שלא יהיו כאלה. לקח את החבר שלו למקום של קזינו. אמר לו, בוא נלך שחק סתם, 200-300 דולר. הוא אומר לו, לא, אני לא משחק קזינו, מה אני ולכלבים? אומר לו, מה אכפת לך, סיבוב קטן, שים כמה מספרים, טקסס הולדם קטן, מה אכפת לך, כמה אסים, כמה זה, כמה אכפת לך, סיבוב, בוא תראה, רק תסתכל. חבר שלו אומר לו, מה אני ולכלבים? אומר לו, טוב, בוא תהיה לידי, מה אכפת לך, שב לידי 5 דקות, מה תסתכל, מה תראה. הוא ראה את החבר שלו מרוויח, אמר, יאללה, בואי נעשה. עמי אחרי 4 חודשים, מפורק, בלי בית, בלי אישה, בלי ילדים, נגמרו לו החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, זה שלקח אותו לשם, הוא חטא, אבל הוא גם החטיא. איך תתקן אותו? תקנה לו בית מחדש, מאיפה יש לך? אתה לא אמרת לו בוא לשחק, אתה רק אמרת לו בוא תראה, מה אכפת לך שים 200, לא אמרתי לך שים 200 אלף דולר, אמרתי לך שים 200 דולר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לקחת לו לדבר עבירה, אתה החטאת אותו. אישה אמרה לחברה שלה, את שומעת? בוא נלך למסיבה, מה אכפת לך? שי, בוא יצא איתי. מה, אני אומר לך, תהני? כן, זה כיף יהיה לנו, מה? לא עושות כלום! סתם, כמה צ'סרים? מה? כמה ערק? דודו פרוק ברקע? מה? סמר ואתה? מה, מקסימום בא לך מלמעלה? בא לך מלמעלה? תראי את אלירן זבג, מה אכפת לך? כלום, עוד תבוא איתי. היא אומרת לה, אני אף פעם לא הייתי במקומות כאלה, מה אני בלשטויות האלה? מה אמרתי לך לעשות? כולה תשבי, תשמי קצת מוזיקה, קצת נרקוד. שתתה כוסית ועוד כוסית רקדה, כל העבירות שהיא עשתה וכל פעם שהיא תבוא בחזרה, זה הכול על הפעם הראשונה שלך. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו צריך גם תשובה וגם תשובת המשקל. לא תמיד אפשר לעשות תשובה לאותו בן אדם. מה יגיד רוצח בבית סוהר שקיבל 30 שנה מאסר והוא כבר רצח? הוא יכול להקים את הנרצח מהקבר? הוא לא יכול. הוא יושב בכלא, מתייסר, מתחרט, מתוודה. אומר, אבא, אני בחיים יותר לא ארצח, לא מחזיק. אני סכין במדבר לחתוך בשר, לא חותך יותר, אבא. אבל איך אני עושה תשובה על מי שרצחתי, המשפחה לא תמחל לי, המשפחה שלו גמורה, גמרתי עולם שלם. אבא, אני רוצה לחזור בתשובה, מותר לי? נבוזרדן רצח מאות מיליונים, וחזר בתשובה, התגייר, נהיה גדול הדור. אומר הקדוש ברוך הוא, כן, אתה לא יכול להחזיר אותו מהקבר, אבל אתה יכול לעשות תשובה אחרת. אתה יכול ללכת לאלה שעוד שנייה רוצחים אותם ולהציל אותם מרצח. במקום שירצחו אותם, ועוד אחד ימות, אתה הצלת אותו ממיטה, וזה אתה חיפרת על מיטה שגרמת לאותו אחד שאתה הורדת. וזה השיעור שלנו היום, לתת דוגמאות מסוימות, איך אני עושה תשובה על דברים מסוימים, אני אתן לכם שאלות שקיבלתי, תחשבו איתי ביחד, אני אענה לכם מה שעניתי, מה שהתורה ענתה כמובן, והכל נלקח מהספרים הקדושים שלנו, חובת הלבבות, רבנו בר ישר, שערי תשובה, ועוד ספרים כאלה וכאלה. השאלה הראשונה שנשאלתי, איך עושים תשובה אם הייתי יחצן מסיבות או יחצנית מסיבות? הייתי לוקחת ילדות ונערות למסיבות וגרמתי להם ליפול בזימה ועריות. איך אני עושה תשובה על זה? יש בחור ברמלה, נפטר לפני 1.5 חודש. סלי, הוא היה יחצן מסיבות. חזר בתשובה, לקח את כל הכסף שלו, ימים לפני שנפטר, מכר את האוטו שלו בבוקר, הלך נתן לעניים בערב, התקרב לקדוש ברוך הוא, הלך, עשה תשובה, היה מתבודד, בוכה לקדוש ברוך הוא, הצטער, התחרט, יותר לא חוזר על זה, כיפה זקן, מקווה ושיעורי תורה, את כל הכספים שהיה לו חילק, כולל 90 אגורות שגזל מתישהו בבנק הדואר. הלך, החזיר להם את 90 אגורות. חילק את כל ממונו בלילה, הלך לישון, אמר לי, אמא שלו, אם אתה עיר אותי בבוקר למקווה, שאני לא אפספס, כי יש לי אחר כך לימוד.
בבוקר אמא שלו באה להעיר אותו, הוא כבר קר, הוא כבר לא קר. אומרת התורה הקדושה, זה נפטר לבית עולמו מתוך תשובה, שמה הקדוש ברוך הוא לא רצה שיחזור לחתום. איך? ילדה שיצאה עליי אחרי שיעור בבאר שבע, שהייתה יחצנית בפורום, והפילה אלפים של נשים למסיבות ולהיכנס לכלובים, איך אחת כזאת היום עושה תשובה? למי יש תשובה בשבילי? נארגן טיסות לאומן, על זה יצחה תשובה בעצמה, שנארגן טיסות לאומן כפרה עליך. רק על זה שעשה טיסות לאומן ב-5,000 שקל, יצחה תשובה שלמה לעזוד. כן. או, אתה אומר למנוע אחרים ללכת למסיבות. יפה מאוד, יפה מאוד. זאת אומרת, על כל פעם שהיא לקחה מישהי לשם, אתה אומר, עכשיו היא תמנע מישהי אחרת. כי למצוא את אותה אחת לא בתוך שתמצא, ואם תמצא אולי ללכת בדרך כלל יזרוקה כבר. אולי כבר היא עבודה. נכון או לא? אז הלכת לעשות להציל זאת שהיא פעילה אשריה, זה תשובת המשקל. אבל אי אפשר להציל את ההיא, אתה לא יודע איפה היא נמצאת, אז מה אתה עושה? מציל אחרות, וזה כנגד זה, עשה הקדוש ברוך הוא. יפה מאוד, מה עוד התשובה? יפה מאוד! היא לוקחת בחורה לשיעורים, ובזכות זה שלוקחת אותה לשיעורים, והיא מתחזקת, והיא מפסיקה ללכת למועדונים. כל פעם שהייתה צריכה ללכת ויותר לא הולכת, זה כנגד פעם ההיא שהייתה צריכה ללכת, שהיא הביאה אותה. יפה מאוד, מה עוד התשובה? שתפתח מדרשייה, ואז תביא בנות למדרשייה במקום ללכת לפורום. יפה, מה עוד התשובות? זיכוי הרבים. אין לתת דיסק בשקל וחצי. זה מחפר? זה מחפר ביותר. רבותיי, הבנו פה את הקט של תשובת המשקל? כל התשובות היו נכונות. יש לי עוד שאלה. בואו תקשיבו לשאלה הבאה. לפני 30 שנה הייתה לי ספריית וידאו. אז לא היו כבלים. אז היה הכל פיראטי. הייתה לי ספרייה גדולה עם כל הסרטים, כולל סרטים זימתיים. איך אני מחפר על כל מי שראה את הסרטים, התחרפן, השתגע והפך להיות דניס אלה? האם יש לי תשובה ואיך אני עושה עליה תשובה? תודה שריכם. איך הוא עושה תשובה על זה שהוא נתן סרטים לסחירות לכמה שעות או מחר ממש קלטות? מפיץ שיעורי תורה. מפיץ שיעורי תורה, השתבח שמולד. יעני, אתה אומר שולח בוואטסאפ, אה? דיסקים, שתבח שמולד, מה עוד? שיתופים בפייסבוק, זה כבר עליך, שותף של מרק צוקרברג, כן, כן. לדעתי כבוד הרב, הוא צריך לעשות הרבה שיעורי תורה בשביל להתרפא לו אלוהים. זיכוי הרבים, יפה מאוד, מה עוד התשובות? תנו לי תשובה אחת שהיא ממש התשובה לסרטים האלה שהוא נתן ומחר ועשה והראה. ספרים, יפה מאוד, יפה מאוד, ספרים. במקום סרטים, מה? סרטים נגד הסרטים. סרטים, נה, יפה מאוד, סרטים נגד הסרטים. כפרה עליך, אתם, כיפת ברזל, כן. עכשיו אספר לכם בדיחה, שמעתי אותה, אני כבר פעם שביעית אספר אותה. שמע, כל פעם שמספר אותה, אני נופל על הרצפה. איזה בחור קמצן, מה זה קמצן, השם ייקח אותו. אבל מה זה קמצן? אסור כאלה בעולם, מה זה קמצן? בא לי אשתו, אומר לה, אבי, אומר לה, כפרה שלי, גם אפילו בסוף קמצן, קמצן לה, כפרה עלייך, אני כפרה ששאלתי לך כפרה עליי, איזה קמצן? אה, שומעת כפרה שלי, אמרה לו, מה? כפרה שלי, מה? אחרי 10 שנים שאני איתך, וזה גם המלאת שלך, החלטתי להביא לך מתנה. היי כמעט התערפה באמא שלך? כן. מה אתה הולך להביא לי? וואלה, יש לך בחירה, כפרה שלי. כסף? רואה את הטלפון החדש. היי, הסתכלה עליו, מה זה מבסוטי, טלפון חדש, כסף. היי, מה, אני יכולה לחשוב כפרה עליך 10 דקות? אמר לה, כן. אחרי 10 דקות, אמר לה, נו, עד שהצעתי, מה, לפספס את ההצעה? אומרת, תשמע, אני חשבתי על זה, חשבתי על זה. והיא כזה, בשכתוב עד עצמה, אם אני אקח ממנו כסף, זה קמצן, יביא לי 10 שקל במטבע הזה. עדיף, אני אגיד לו טלפון חדש. אמרנו, יש תשובה? אמרה לו, כן? את הטלפון החדש שלך. אמר לה, תרשמי 050-63.
יאללה, איזה גמצן. חשבתי את הדבר הטלפון החדש שלו כפרה עליך. יש לי קו של 4 מיליון שקל בריביות. האם נתניהתי? קיבלתי את המחלה הארורה בגוף. במשך שנים ארוכות הלוויתי בריבית, עם רנטות שבין 280 אלף ל-450 אלף בחודש רווח, רק ריביות. איך אני חוזר על זה בתשובה? תבין! ייתכן וגבר מסוים שהיה חייב את הכסף הזה, לא עמד בלחץ, התאבד, אי אפשר להחזיר אותו. ייתכן שהבן אדם הזה התגרש מאשתו, ברח לחול, פירק את הבית, אי אפשר להחזיר אותו. הבן אדם כבר גמור עם ניתוח לב פתוח 12 פעמים צינטורים, כי לחצת אותו לשלם רנטה שהוא איחר, אי אפשר להחזיר אותו בריאות. הבן אדם שילם 20 שנה רק ריבית על 30 אלף שקל, 3 אלף. איך תחזיר לו? איך אני עושה תשובה על הלוואות בריבית עם קו של 4 מיליון שקל, שעדיין פעיל? כפר עליך, אתה נראה לי בגץ קטן לידך. כן, צדיק. לוותר על כולם בוודאי. מה עם אלה שהוא כבר פירק? התפרקו משפחות. אתה יודע מה זה מלווה בריבית? מלווה בריבית זה אדם שלוקח ריבית והקרן ממשיכה להיות עומדת. עכשיו תחשוב, כדי שהוא יאכל סטייקים וילבש הוגו בוס, פייר קרדן, פולשאק ולקוסט, הילדים של אותו אחד שמשלם ריביות, אין להם חולצה בארון. החולצות קרועות. הוא אוכל 4 סטייקים, הילד של ההוא שחייב, אוכל פירורים של שניצל. איפה יחזיר? אם תיקח עכשיו 30 שנה כפול 400 אלף, זה כמה עשרות מיליונים, איפה יש לו? שילך ימצא כפר עליך, אתה דבר כאילו זה בער של מרים, ישאב מים ואימס, אתה... שיפתח גמר. שיפתח גמר, היה לי איזה מלווה, אמר לי, מה אני עושה חסדים, אל תראה אותי ככה רבנו! אמרתי לו, באמא שלך? אמר לי, מה אני, יש לי שתי משפחות, 4 אלף כל חודש, כל שבוע על פיה? אני רואה את היתומים שם, אני בוכה, אני עוזר, מי יעזור להם, מן אני אמא, אני אמרתי לו, תגיד לי, אתה עוזר שתי משפחות, אבל אתה מפרק 400. נכון, אתה עוזר לשתי משפחות, אבל מה עם 400 שאתה מפרק אותם כל שבוע? אשריו, הוא יפסיק את הקו שלו, הוא יפסיק בעזרת השם את הקו שלו. איך הוא מתקן את אלה שהוא פירק 20 שנה של הלוואות בריבית? צדקה לעניים. גמילות חסדים. איך הוא מתחרט? הוא מתחרט כל יום, זהו, מתחרט. אבל אנשים רואים אותו ברחוב, אומרים, בואי נה, זה מה? פירק אותי. מממן שיעורי תורה אשריך, צודק, מה עוד? מה התשובה שלו הספציפית? איך הוא עושה תשובה על זה שהוא עשרות שנים מלווה בריבית? בזה הוא עשה תשובה את המשכן? שילווה בלי ריבית, יפה צדיק, יפה אמרת. שעכשיו ייקח את ההלוואות, אם יש לו עוד כסף, ילווה אותם בלי ריבית. עשה מצווה, עשה חסד. מה עם אלה שעדיין הוא פירק אותם? איך הוא עושה תשובה עליהם? איך? 4 מיטות בדין. לא, הוא לא רוצה למות. הוא רוצה לחיות עם תשובה, הוא מוכן לעשות תשובה לחיות. לא חפץ במות, אלא שישוב ויחיה. יפה מאוד, יפה מאוד, זה גם תשובה. אבל יש איזו תשובה אחת חזקה שלא יודעים הספרים. איך עושה תשובה מלווה בריבית על כל הימים שהלווה וגבה? שמה? מאיפה יש לו גבה? ויתר, אמר להם, רבו, לא רוצה 4 מיליון. כמה צריך? יש 400, צריך 200, צריך 35, צריך 20, צריך 17, 17, צריך 110, צריך זה. תשאיר לבריאות. תמחה לי, מחול, מחול, מחול.
אתה מוכר לי? מחול? מחול. הלאה, מה עם אלה שפירקת? ביקש סליחה, מה עם אלה שבקבר? התאבדו כבר, לא עמדו בלחץ. יש על הכל תשובה איך עושים את זה, אני רוצה תשובה אני. מציל אחרים, יפה, שלא ייקחו הם בריבית. זאת אומרת, עכשיו אני רוצה לקחת בריבית, הוא מציל אותו, אל תיקח, אני אעשה לעזור לך גמר, אשריך תשובה יפה. הכי קרובה עד עכשיו לתשובה האמיתית. הכל נכון, יש לך תשובה אחת חזקה יותר. מה? הוא עושה תשובה, זקן עד הברכיים, מה זה חצאית, שמלה, מה שאתה רוצה, פליסה, מה שאתה רוצה, נחלה בובה, מה עוד? טוב מאוד, הכל תשובה, אבל איך הוא עושה תשובה על מה שהוא פירק 400 משפחות, 40 שנה? הוא הפסיק! חלס, הוא הפסיק! לעילוי נשמתו. מה, ידליק לעצמו נר? מה זה? התבודדות, מה זה יחזיר בתשובה ארבע עלים ביער, שלמה, לא כולם כמוך, כפרה עליך, טובלים בשלוזית של גשם, כפרה עליך. עמי, מה הוא עושה? התשובה זה שהוא דואג שאם יש מלווה בריבית, שיפסיק להלוות בריבית. וברגע שמפסיק מלווה בריבית להלוות בריבית, אז הוא מציל את אלה שצריכים לשלם ריבית, ואם הם לא יגיעו למצב של אבדון בזכות שהוא הפסיק להלוות ההוא, שהוא שכנע אותו להפסיק, אז הוא בעצם מציל את עצמו ועושה תשובות על המשקל אלה שהוא כבר גמר אותם ואי אפשר להציל. הוא בא למלווה בריבית, או שקונה 20,000 דיסקים שמדברים רק על ריביות, ורק על צדקות, ורק על חסד ועל רחמים. והוא אומר למלווה בריבית כך, שמע, אתה מלווה, שמע, לא מפספס אף מלווה, אמר לו, אתה חייב לשמוע, שמע. ואם אחד מתוך 500 מלווים יפסיק להלוות, ויבוא פעם מישהו עם משפחה מסכנה שכבר לא יכול לשלם, אומר, אני חוזר בתשובה, אתה יותר לא חייב לי. והמשפחה הזאת ניצלה, זה כנגד משפחה אחרת שאתה פירקת, שאתה כבר לא יכול להציל. שוב חזרנו שהתשובה היא לזכות את הרבים. לעשות תשובת המשקל, שוב חזרנו, זה לזכות אחרים, לעשות מצוות. הלאה, עוד שאלה. היה לי קו של סמים. מכרתי את כל סוגי הסמים, כולל בטלגראס. אני מכיר אנשים שלא יקום מזו לעולם. אני מכיר אנשים שבדאונים מעתה ועד עולם. אני מכיר גם אנשים שמתו מנת יתר. ייתכן שמהסמים שהעברתי דרך מישהו, אבל זה יצא מתחתיי. האם הקדוש ברוך הוא ימחה לי ואיך אני עושה על זה תשובה? רבותיי, יושב עכשיו אבא בבית, הבן שלו נרקומן, הבן שלו גמור על הרצפה, מכור. בגלל שאיזה מנוול מכר לו סם, מכר לו דבר שהוציא אותו מהשפיות שלו. אבא זה כל החיים יקלל את מי שמכר. הבן שלו כבר גמור, עמי, אתה לא יכול להקים אותו, נגמר הילד, ילד גמור, מכור, מה? מזריק, 3 פעמים ביום. יפה מאוד. על אותו עיקרון אתה אומר. תכף שאלת לך שאלה אחרת. הוא אומר, לך לאותו, לך תפיץ דיסקים על שאסור למכור סמים. לך לסוחרים ודבר איתם שיפסיקו למכור סמים. קבל מכות. קבל מכות, למה? יעביר להם בוואטסאפ איזה קישור, אתה חייב לראות. הבנו את העיקרון? תשמעו את השאלה הבאה. עכשיו תגידו לי מה התשובה שלכם, זה אותו עיקרון. הבחור הזה היה אצלי בשיעור בבת ים. בחור באמת, אני אומר לכם, בן פורט יוסף, בחור קסם, מה זה קסם? אתם לא טוב, אתם תראו אותו היום, הבחור עם כיפה עדיין עם הפוני היפה הזה וזה, אבל מה זה בחור? באמת, יפה תואר. איש, ילד, בחור יפה. והוא שאלתי שאלה כזו. הרב, אני הייתי מתעסק ב... חשפנות. אני הייתי נער, הייתי רקדן במסיבות של רווקות.
ואני מודה ומתוודה, הייתי רחוק מהקדוש ברוך הוא אלפי שנות אור. אני אומר לך שחצי מהפעמים, במסיבות רווקות של לילה לפני החתונה, הייתי מקיים את המעשה עם החברות של הקלה, ולא פעם ופעמיים, מאות פעמים גם עם הקלה עצמה. האם יש לי תשובה? אני בא לשיעורים שלך בלי הפסקה בעיר חולון ובת ים. אני מכור לשיעורים שלך. בא לי למות. אני רוצה להגיד לך שחלק מהחברות של הקלה גם היו נשואות. האם יש לי תשובה? כן או לא. מי אמר לו? מה, בתור הגדן לשעבר? תשובה, קליעה. יש לו תשובה, קליעה. סכן. סכן, זה היה העבודה שלו, הוא אומר, סכן. לא, גבר שהולך עם אשתו אחרי שהיא בגדה בו עם אדם כזה עובר חטא. אמת, אמת. הקדוש ברוך אומר, כל גיל רק תחזור. רבותיי, איך בחור כזה חוזר בתשובה? היה עם נשואות. הוא לא יודע מי הוא היה אפילו, הוא לא יודע מה מומי. זה חלק מהעבודה שלו. בכלל לא, איזה גבר מטומטם ששלחתי שלו למסיבת רווקות עם איזה חשפן. זה בכלל, זה לא גבר, זה נראה לי סמרטוט ג'ילדה. מה זה? שולח את אשתו למקומות כאלה, זה נורמלי? אבל אשתו גם משהו שיולך. אתה כפר עליך, אתה מסוכן, אתה יודע לך, אתה מסוכן. הכל יצר הרע כבר עליהם. רבותיי, האם יש לאחד כזה תשובה כן או לא? מה זה בטח שכן? תשובה קשה. תשובה קשה מאוד. סקילה. סקילה איזה... סנהדרין של אסד. סנהדרין יושב פה. הלאה. יש תשובה על דבר כזה? איך עושה... תשובה, בחור בן 36 אחרי. אתה חגע בסנורקר נראה לי. אחרי 13 שנות השם ירחם. חמחנות כאן. כן! איזה עיקרון! נשים, בטלה, נידה, נשואות, הקלה, בעלה בחר מקבל אותה אחרי שתבח שמו. טורפים. יעסוק בתארת המשפחה. יפה מאוד, מה אתה רוצה? יביל אותה? מה יעסוק בתארת המשפחה? או, אתה אומר, יחלק דיסקים של תארה. שנשים יתחילו לשמור נידה וטהרה וגברים על זרע, כן, כן, דברים כן, יפה, תשובה יפה, יש תשובה יותר יפה מזו. ילך נגד החסבנות וכל המלאכים. ילך נגד, ילך, יזעק, יעשה סרטונים, אני פעם הייתי, פעם עשיתי, פעם אני יודע מה, להפסיק, זה אסור, הלאה. שיוריד את הפוני. אה? שיוריד את הפוני, אלה, אתה זוכר את הפוני מתחילת, כן. יסלום על ראש הנסוע, בסדר, הוא תיקן את כל מה שהוא עשה, אגב. שלמה כפר עליך, אני רוצה תשובה, הלכה למעשה, תשובה, כן צדיק. יפה מאוד, השתדל שתוגעות חתום תשובה, יפה, קדושה ותארה, יפה מאוד. הלאה, איך הוא עושה תשובה על החטא הזה? הוא לא זוכר כפר עליך, הוא לא זוכר, זה הכל היה עם כל מיני פליקים וזרקורים ובחרטות. יפיץ תיקון הכללי. יפיץ תיקון הכללי. תשובה אחרונה, אפי שאני עונה עליה? יממן הפרשות חלה. זה, זה, זה. רק על הפרשות חלה, הפרשות חלה צריך לעשות תשובה. כל רבנית ניתה עופה מבוסטון. כל אחת שיודעת להכין שתי עוגיות ניתה מפרישת חלה. מה זה? שיהיה רב בחתונות. שיהיה רב בחתונות? מה יביא יין לקלה, יבא, עזב אותך! אל תכניס אותם למקומות החשוכים, אני רוצה תשובה על התשובה שלו! זה שטחן. אה? שטחן. מה שטחן? שטחן, נכתב. יתגלגל בשלג, לכל כך. יתגלגל בשלג, הוא ייפול מהאברסט, מה יעזור לו? יפה את התחונה. תעבור של כל העבירות האלה. יש
אתה קיצוני כפר עליך, אתה. קיצוני זה מגרד טוב, זה יכול בונצי של הקפי. יש רק תשובה אחת על דבר כזה. הגמרא בנדרים, סמך דלת עמוד ב', מביאה, ארבעה נחשבים כמת. והם עני, מצורע, סומה וחסוך בנים. שמעו את התשובה שלו. תשובה קשה מאוד. אומרת הגמרא, ארבעה נחשבים כמת. וזה אדם שאין לו מה לאכול, הוא עני. מצורע שיש לו מחלה שמבודדת אותו. סומה שהוא עיוור, שהוא לא רואה אף אחד. שחור לו בעיניים. וארבעה חסוך בנים שם מביאים רבותינו. האם קבר אותם שהיו בחייהם או לא נולדו לעולם שהוא עקר? אומרת הגמרא, יש אבונות שהעונש שלהם זה להגיע לעניות. כי המיטה, העונש שלהם זה רק מיטה. הכפרה שלהם זה רק מיטה. הכפרה שלהם זה רק להיפטר מן העולם. מיטתו, כפרתו. אבל יש ארבעה שיכולים לחיות במצב מסוים, וזה נחשב להם שהם מתים. וזו התשובה שלהם. שזה עניות, שזה מצורע, זה מחלה קשה, או שזה עיוורון. מה זה עיוורון? שהוא לא רואה כלום כבר. הוא כבר עיוור. הוא לא יודע מימינו משמאלו. הוא לא רואה יותר כלום, רק את הקדוש ברוך הוא. וחסוך בנים שחס ושלום קבר את הבן שלו. פטור מדינה של גיהנם. או עקר חס ושלום. אין לו המשכיות. אז הוא נשאר בדד. כשאתה עונה דבר כזה לאדם כזה, אז הוא אומר לך, רגע, שנייה אחת, מה זה התשובה שלי? בזה אני מתנקה מכל מה שעשיתי? אתה אומר לו, כן, אבל יש דרך לעקוף אותה. ואחת. אם הגעת לאחד מארבעתם, תדע לך שהקדוש ברוך הוא חס עליך והוא מנקה אותך בייסורים. אבל יש תשובה אחת לעקוף אותה. וזה רק אחת. וזה כמו שאמרתם פה כולכם ביחד. זה לדאוג שמשפחות שלא שומרים על תארה, יתחילו לשמור על תארה וקדושה. משפחות שהזוגות הולכים למקומות מעורבים, לדאוג שלא ילכו לשם יותר. זוגות שחס ושלום, חס ושלום עושים מעשים או רואים דברים אסורים, שיפסיקו לראות. גברים ששופכים לבטלה, לדאוג שיפסיקו לעשות את המעשה. כל חטא נידה, כל מה שקשור לזיווגים, לשידוכים, לגברים ונשים, לעשות תשובה אדירה על זה. וכל אחד שיתקן בבית שלו יהיה כנגד אותו אחד שפירק את הבית שלו. הוא צריך לקטט רגליים ולחלק דיסקים שקשורים לאבון אשת איש, ולאבון נידה, ונגיעה אסורה, ואירועים מעורבים, וכל מה שקשור לאיפה שהוא חטא. אני אומר לכם, גברים שהיו עם אשת איש, אחרי שנים בוכים לי. הוא אומר הרב, אני כבר זהו, אני רוצה למות. אני רואה, יש לי חושך בעיניים. אין לי מה לאכול. אני חולה. אני לא רואה את הבנים שלי. אך, אני אומר לו, עצור. לא רואה את הבנים, חסוך בנים. אתה כבר לא רואה בעיניים, אתה רואה חושך, זה עיוורון. אני, שרח, הגעת לעניות. ואתה גם אומר לי שאתה גם חולה בנפש, זה המצורע. עכשיו לך זקה את הרבים, תעשה תשובה. ואולי מפה תקום, תחיה, ואולי תהיה אחד הגדולים. קל קדוש, בשיעור שלי ביבנה, בסוף השיעור באה לאישה ואומרת, ישדע לך, אני שמאל קיצוני לשעבר. אני הייתי פעילה של מרץ. אני מבחינתי שלום עכשיו ובצלם, זה היה הקודש קודשים. איך אני היום חוזרת על זה בתשובה? אני הייתי שונאת דתיים, שונאת יהדות, שונאת, שונאת, שונאת.
הייתי רואה מתנחל, הייתי מאחלת לו שיבוא מחבל לדקור אותו. היום אני שונא את הערבים. שתבינו, אם אי פעם בחרתם פה במפלגה שהיא לא תורנית, אם בחרתם אי פעם במפלגה שהיא לא תורנית, או חס ושלום אנטי-יהודית ציונית, אתם שותפים במה שקורה היום במדינת ישראל. אם יש במשרד החינוך חינוך כושל, לא תורני, אלא ממלכתי, שמלמד על ציונות ולא על דרך ארץ, על ממלכתיות ולא על קדושה וטהרה, על הרצל ובן גוריון ולא על רבי טרפון ורבי עקיבא, אם אתם תמכתם במפלגה כזאת, אתם חלק ממחטיאי הרבים בכלל מדינת ישראל. לא צריך שיבוא לי מישהו בחלום ויבשר לי, אני לא חולם חלומות, אני לא צריך שמישהו יבוא וירמוז לי או יבקש ממני לדבר על זה. לא, לא צריך, אני לא קשור לאף פוליטיקאי, אין לי קשר לשום פוליטיקה, ברוך השם. אבל טיפה להיות חכם עיניו בראשו. אם אתה כבר בוחר ביום שלישי, לעולם אל תהיה שותף לבחירה של דבר שהוא אנטי-תורני. כי אם אחר חס ושלום תמר זנדברג תהיה שרת החינוך, והילדים שלך ילמדו את כל מה שאסור, אז כל מה שלמדו אחרים, הילדים שלך ברוך השם, הצלת אותם, שלחת אותם לתלמוד תורה. אבל במדינת ישראל תהיה כפירה יותר גדולה בזכות הבחירה שלך בקלפי ביום שלישי. תכף, יש גם את השאלה הזאת פה, תשמע אותה תכף. מי שיום שלישי בוחר, שיבחר במפלגה תורנית, במפלגה שהיא תורנית. היום את השיעור פה בערב ארגנו פה חברי העמותה, חברי פה שיושבים מהעירייה, מטעם העירייה. הם לא ארגנו מסיבת טבע. הם לא ארגנו פה ערב של ריקודי עם. הם ארגנו ערב של תורה, של החזרה בתשובה. הם ארגנו ערב איך אני מתקן את האבונות שלי, איך אני יוצא מפה צדיק גמור ולא גמור. הלוואי שכל העשירים בעולם היו נותנים חומש, לא היה צריך את העזרה של המדינה. אבל צערי שמלכות תהפוך למינות, אלה שמולכים הם לא אלה שבעיקר אוהבים תורה ועוזרים, אבל זה גם ניסיון שלנו בדור האחרון. אז ברוך השם שיושבים שם אנשים שדואגים שיהיו פה בתי כנסת, כוללים, ישיבות, מדרשיות, תלמודי תורה. מישהו סיפר לאיזה רב שהוא שילם 50,000 דולר להגיע לאברסט ולהגיע להר הכי גבוה, והוא סיפר לו שאני הייתי הכי קרוב לאלוקים, אני הייתי הכי קרוב לגד. הוא אומר לו, $50,000 that I'm doing for Reverend Bloomberg. God bless America. הוא אומר לו, stupid. טום טום. רוצה להיות קרוב לאלוקים? הוא אומר לו, אני הייתי. הוא אומר לו, היית נכנסת לבית כנסת באמצע שיעור תורה. היית נכנסת לישיבה, רואה איך לומדים תורה, תראה מה זה להיות קרוב לאלוקים. טום טום, בלי כסף. בלי אברסט. בלי לימוד, למות מקור. אם פעם אתה בחרת במפלגה שהביאה את המדינה לאן שהביאה, והמדינה שלנו מצב הכי עגום שיש בעולם, מדינה שתומכת בנישואים חד מיניים, מדינה שתומכת בכפירה באלוקים, יש בתי ספר לא עליכם מוכרים לילדים שבאנו מהקופיקו. זה מי שחושב ככה בתחים השלושים פנזה. אבא שלו ממותה. בבית ספר ממלכתים למדים תורה מקסוטו. זו תורה מקולקלת עם אח שימו. זו לא תורה. זה תנך לאנשים שרוצים לכפור באלוקים. מורה שאומרת, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים.
ובשבת הולכת לגן חיות, אומרת לבן שלה, אתה רואה את הקופיקו? זה סבא. עם אח שימך. רבותיי, מי שאי פעם היה לו יד בכפירה, יד בלהרוס את המדינה, שנבנתה כדי להרוס אותנו. עכשיו יש לכם הזדמנות ביום שלישי הקרוב ללכת ולבחור במפלגה תורנית, במפלגה שהיא ימנית, במפלגה שהיא תומכת, אוהבת, וכל כולה תורה. בן פורת יוסף מרן הרב עובדיה זצ"ל העמיד עולם שלם של תורה. מרן הרב עובדיה העמיד עולם שלם של תורה. היום אין מקום בעולם שאין בו תורה לציבור הספרדי. היום אין מקום בעולם שיש מקום בעולם שלא יודעים מה זה יביע עומר. יש מקום בעולם שלא יודעים מה זה חזון עובדיה. הליכות עולם, שוט יחווה דעת. יש מקום בעולם שלא יודעים את ה... הפשיט לנו את ההלכה לכל פשוטי העם כמונו שנבין את זה. יש היום בית כנסת, אתה לא רואה ילקוט יוסף. יש היום מקום, אתה יודע שאין שם תורה. מרן הרב עובדיה העמיד עולם של תורה. אתה רואה ילד חוזר מהבית ספר ומכבד את אבא ואמא נושק ידיים. אתה רואה בחורי ישיבות עם העיניים מושפלות לרצפה, מתחתנים עם אישה צדיקה, בת מדרשייה. כולם יודעים שזה מרן הרב עובדיה העמיד את כל עולם התורה הספרדי. גדולי עולם אשכנז אמרו שאם יש מי שהעמיד עולם תורה של ספרד זה הרב מרן הרב עובדיה. ואני לא באתי מפוליטיקה, אני בעצמי יום שלישי לא יהיה בארץ, אני לא אבחר, אני מוצא שבת טס לארצות הברית. אבל אם אני יכול להשפיע על כל אחד מכאן, וזה גם תשובת המשקל שלי בתור אחד שבחר פעם מפלגות אחרות, בתור חילוני, שאם מחר ייפתח עוד כולל ועוד ישיבה, זה תהיה זכות שלכם וכפרת עוונות על פתק, על פתק מקולקל שפעם שמתם ובחרתם. יש אפשרות לא לבחור, וזה בסדר. ויש אפשרות לבחור, וזה גם בסדר, בתור תושב המדינה. אבל אם אני לא אבחר, והשמאל יבחר, במקום שאני אתן כוח לימין התורני, ואני אגיד, אני לא בוחר, תיבחר פה מלכות יותר רשעה. אז זה גם משמע שלי. אם אני מפחיד את הכוח של הימין התורני, ונותן כוח לשמאל הקיצוני, מחר יישב בראש הממשלה חס ושלום, או מחר השרים יהיו פה אנשי שמאל, שעל כל היום חיילים מפחדים לירות במחבלים, כדי לא להיכנס לבית סוהר. הפיגוע האחרון שהיה ביהודה ושומרון, זה אזרח הגן על חייל. האבא שנרצח זה הוא הגן על חייל. למה? כי החייל פחד לפתוח באש. למה? כי מי שולט פה היום זה בגץ. מי ששולט פה היום עם כל זה שיש, זה שמאל. ואם מחר שרת החינוך תהיה שמאל, זה הסוף של כל ילדי הארץ, שרובם לא יודעים מה זה שמה ישראל. במקום שילמדו הילדים מה זה אמונה וביטחון, הם לומדים מה זה ריקבון. במקום שילדים ילמדו בגיל 14-15 על מוסר, על פרקי אבות, הם לומדים לך לפרק את אמא ואבא, את האבות שלהם. במקום שבגיל 13-14 ילמדו תורה, ערכים, כיבוד הורים, הם בגיל 13-14 מעשנים מעשנות ביחד בשירותים, רואים דודו פארוק, זה לא מצחיק. רואים סרט זימתי 3 דקות, שלו ושלו פרוצה אחת, במקום שבגיל הזה, בזמן הזה, יראו בבית ספר, דף גמרא, מסכת קידושין למד א', כיבוד הורים, איך לכבד את אבא ואמא, איך לאהוב את אבא שלי יותר,
איך להבין שאמא זה המלכה, אז אמא זה אחת, אין כמו אמא בעולם. מי שאי פעם בחר באיזה מפלגה מסוימת, הוא היה שייך למפלגה מסוימת. והיום מבין שעולם התורה זה עולם הכי מתוק, הכי הכי טוב שיש בעולם. אני לא מדבר על מה שיש בחוץ דתיים, אני לא נכנס לאיך שהם נראים. אני נכנס למה שכותב לנו האלוקים בתורה הקדושה. כי אין לנו מלבד התורה הזו שום דבר בעולם. מקור מים חיים היא. השאלה הבאה, אני שילמתי 8 תשלומים של 260 שקל לארגון שהוא בעד הפלות. תרמתי בהוראת קבע 260 שקל 8 תשלומים לארגון שהוא בעד הפלות. אני לא אמרתי לאף אחת להפיל. אני לא שכנעתי נשים להפיל. אני רק תמכתי בארגון שמסבסד לילדות ללא נישואים, שהגבר לא רוצה אותן וזורק אותן לקרשים. סבסוד לעשות הפלה ולהמשיך את החיים. האם אני שותפה להפלה ואיך אני מתקנת? היא לא אמרה למי שתפילי. כמה זה 8 כפול 260, מכילה? 2,000 בערך, לא? כמה עולה הפלה? 3,000. מה? 3,000? האם התשלומים שלה הרגו 3/4 ילד? זה מה שאתה רוצה להגיד לי? לא! ואם המשכורת שמשולמת לזאת שענתה בטלפונים לשכנע 40 נשים בשבוע, אולי זה 40 נשים? אני הייתי שם בחורה שתגיד להם לא לעשות את זה דווקא. איך תגיע אליהם? הייתי עושה את הפניות הפוך. אז התשובה היא לתמוך בארגון שמונע הפלות. ואגודת אפרת למשל. ויותר מזה, אם אתה יודע שיש מישהו שרוצה להפיל, ונגיד היא תקשיב עכשיו לרב פלוני, והתקבל מהרב פלוני שישכנע אותה לא להפיל, אז תדאג לדאוג לזה שידברו איתה וישכנעו אותה לא להפיל. ועל כל פעם שהיא דאגה שלא תהיה הפלה, היא מכסה על כל פעם שחס ושלום הייתה שותפה להפלה של איזה ילד. רבותיי, שאנשים יודעים מה זה הפלה. אבל הפלה, אני רוצה, נשים למעלה, שלא תעברו את זה חס שלום. אני רוצה לשאול אתכן שאלה. לאלה שכבר ילדו ילדים, האם היית מסוגלת, אחרי 30 דקות שילד בידיים שלך, לזרוק אותו לפח, כן או לא? אמת תגידו לי. האם אחרי 7 שעות, היית לוקחת את הילד וחותכת אותו, כן או לא? אז מה ההבדל שהוא נמצא בתוך השליה שלך בבטן? ההפך, הוא עדיין חלק ממך. הוא חלק ממך בבטן ואת חותכת אותו, גרעת אותו, הורגת אותו. זה יותר גרוע מבחייו. אומרת הגמרא, מלאך מלמדו תורה ונר דלוק מעל ראשו. אין בו חטא, כולו טהור. בתוך הרחם של אמו, שוחה בה, שותה ממנה, אוכל ממנה, יונק ממנה, נושם אותה. ושלה זה חלק ממנה. אומרת הגמרא, זה כמו מפילה תנא הקדוש בבטן, יותר גרוע מלרצוח ילד בחייו. והמדינה הארורה, היא בעד הפלות, היא מסבסדת הפלות, יש עמותות שמסבסדות את הפלות. וכל השמאל האנטי-תורני, הציוני, הקיצוני, וגם השמאל המרכזי, הם כולם בעד כל מה שהתורה נגד. ברגע שאנחנו תומכים, ברגע שאנחנו בעד, ברגע שאנחנו עם התורה, בעד המצוות, בעד לזכות הרבים, אנחנו בעצם מנקים את כל החטאים שלנו, כי לכל התשובה של כל העבירות יש תשובה אחת. מזכה הרבים מן חטא בעל ידו, מזכה את הרבים ככוכבי השמיים.
המזכה את הרבים אין לו חטא. המזכה את הרבים יש לו חלק באלוקי ישראל. המזכה את הרבים יש לו חלק לעולם הבא. המזכה את הרבים יזכה לראות בשמחת בניו. המזכה את הרבים יושב במקום הגבוה בגן עדן. המזכה את הרבים אהוב למעלה ונאהב למטה. לעשות פה שירות תורה כמו שארגנו פה חברי העיר פה, אלה שיושבים פה, חלק, זה שיעור שמזכה את הרבים. זה שיעור שאולי מישהו יקום אחרי השיעור הזה ויגיד, שמע, אני יותר לא עושה עבירות, כי על עבירות צריך שלם. אומרת, הגמר על כל החטאים כולם יש תשובה, אבל לפעמים עוברים דרך ארבע מדורי גיהנום, שם עיוורון, שם עניות, שם חסוך בנים וצרת, שזה מחלה. מתי היו יותר עבירות? לפני 100 שנה או היום? היום? היום. היום. ומתי היו יותר מחלות לפני 100 שנה או היום? ואתה מחזיק שתיים ביד כפרה עליך. נראה לי שלישי בכיס כפרה עליך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כל הדברים האלה, לא היינו אינטרנט, לא היינו יודעים מה זה פייסבוק, וואטסאפ, כמו שאתה אמרת בשיעור שלך. יש לי עוד שאלה שאני שאל אותך, כפרה עליך בעל הטלפונים, אולי יש לכם טלפונים ואתה כפרה עליך. היה לי חברת פרסום, הייתי מפרסם שלטי חוצות, ובשלטי חוצות היו תמונות של נשים לא צנועות. כל אחד שעבר, השתבח שמו לעד. איך אני עושה תשובה על זה? מפיץ תורה. מפיץ תורה. מה עוד? יפה מאוד, מי אמר את זה? עכשיו נגיד יש שיעור תורה? הוא אומר לו, שמע, בא להבא, אתה רוצה שאני איזה שיעור תורה שנגיד שהוא אוהב איזה מישהו, איזה... תן לי לפרסם כל השיעור שלך, אני אתן את המודעות שלך. כל אחד שיבוא לשמוע שיעור תורה ויתחזק, ולא יפגום יותר בעיניים, זה כנגד אותו אחד שפגם בזכות מה שהוא פרסם. תשובה, אתה משקל. שמת פה 5 קילו של רע, עכשיו תאסוף קילוגרמים של טוב ותעשה תשובת המשקל. תאזן. ויום יבוא, ואתה עלית על כולנה. עכשיו קהל קדוש, אני רוצה שאלות שלכם, אני אשתדל לענות אם יש לי תשובה. הלאה, בשם החבר, לא צריך, לא בשם, כפר, אתם כולכם צדיקים, באמר כולם צדיקים. הלאה, אני איך... חבר שלי שאל אותי, נשאל אותך, כן. כן, גבריאל כפר. חטאים גויה. חבר שלי. ילמד על אבון הבעל גויה, ילמד על איסור, על האיסורים שיש בכלל עם גויים, על כל מה שקשור לגויים ילמד. זאת אומרת, ילך יפיץ עכשיו דיסקים על שיעורים של מה זה גוי בכלל. למה הוא נקרא גוי, למה אנחנו ישראל, מה האיסור בגוי, מה האיסור החמור בגוי, ילמד את זה. אתה נראה לי מוסך לי קטן כל התיקונים שלך, אתה גבר. כן, צדיק. בעל הדין. בצניעות רק, כן. רוב האנשים פה הם תוצר של הסביבה. הם נמצאים בסביבה שלא נוחה להם, ויש כאלה שמפחדים לצאת, דופקים חשבון. אתה אומר, בן אדם רוצה לחזור בתשובה, נגיד, והוא מפחד מה יגידו עליו. כן? לא. או שהוא רוצה, יש לו מוטיבציה, יכולת, אבל זה לא בר ביצוע. למה לא בר ביצוע? זה בר ביצוע כפרה עליך, מי שרוצה יכול. מי שמבין שאין כלום בחוץ ואין שום דבר בחוץ ואין שום דבר טוב שם בחוץ, יכול ועוד איך יכול. אתה יודע מה התשובה לזה? שאם הוא יעשה היום שינוי, בעוד 10 שנים הוא יראה את הפירות. תגיד לי, שאתה שותל עץ באדמה, אתה ישר כותב את הפירות? דבר ראשון, 3 שנים אסור לך. דבר שני, הפירות המתוקים מגיעים אחרי כבר 4 שנים, 5 שנים, 6 שנים. ואחרי 10 שנים זה כבר עץ גדול עם הרבה ענפים, עלים והרבה פירות. וככל שעובר הזמן הוא יותר גודל ויותר משתבח.
אז בהתחלה קשה. 3 שנים, 4 שנים, 7 שנים, 10 שנים. אבל בסוף שעות, העץ שלו יישאר ערום, אם בכלל עץ שלך יגדל. והוא יבוא בעצמו לקטוף מהפירות שלך. אחי, איך עשית את זה? תגיד לו שאני ויתרתי. הרחקתי תולעים מהעץ. הרחקתי תולעים מהשורש. הרחקתי את הדברים האסורים מהעץ. השקיתי את זה במים. מים זו תורה. אתה יודע, השם יחזיר אותי בתשובה. בתוך שור קהל, בתוך כל הקהל הקדוש. לפני 10 שנים שחזרתי בתשובה, השם יחזיר אותי בתשובה, אז החברים הכי טובים שלי ביזו אותי, ירדו עליי, רמסו אותי, התרחקו ממני. הם דמיינו אותי שאני מדומיין. הם קראו לי משוגע, איבדתי עשתונות. גם הכי קרובים. הכי קרובים, כן. ואני רוצה להגיד לך, עברו 10 שנים, ובשנה האחרונה, במיוחד בחצי ובמיוחד בחודשים האחרונים, ובימים האחרונים יותר מכולם, הם מתקשים לשאול אותי שאלות, מה אני עושה? יש לי חברים שהילדים שלו בגיל של הילדים שלי. בלי עין הרע בן פורת יוסף, בלי עין הרע בן פורת יוסף. הילדה שלי בת 15 עולה אליי למשרד כל יום להכין לי תה ולעשות לי מסאז' בגב ולנשק לי את הידיים 30 דקות רצוף. והילדה שלו בקושי אומרת לו שלום כי הוא לא מספיק לראות אותה. הבן שלי בגיל 14 מעלה לי אוכל, דבר איתי, יושב איתי, מביא לי שיעורים, אבא בוא נלמד. בזמן שאת בן 14 מהשן, מתכתב, שולח הודעות בוואטסאפ. הילדה שלי בת 6 מדברת איתי, אתם רוצים להביא לכם? בחינוך שמעתי אותי שאומרים לו, אבא, אתה שומע? אה? בוא, תקשיב. אין דבר כזה. באים אליי אורחים הביתה, אז הבת שלי, אבא, תביאו להם. אין דבר כזה. מה קורה, שמוליק? כך, הכנתי לך. אין דבר כזה. אני בערב שבת, הילדים שלי שאני עושנתי לבדיים אחרון, הם לא יושבים עד שאני יושב. אני מתיישב, אשתי יושבת, הבת הגדולה יושבת, הבת הגדולה יושבת, הבן והקטנה בת 6 מתיישבת. היום גבר בא הביתה, שהוא בא להתיישב, זה לא שלא מתיישבים לפניו או אחריו, אין מי שישב איתו. שעה 10:30 בערב שבת הם לא יוצאים עם חברים וטלפון של גודל של פלזמה. הם לא שומעים לי שירים בפארקים עם בודקה. הם שרים איתי השורש שירה לכבוד התורה. הם שרים איתי, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. בשעה 1 בלילה הבן שלי אומר לי, אבא, אל תירדם, בא להיות שיר. אומר בעל הכפר, תפיית, מי תן לי ברכיונה, אהוף הציונה, קדוש ומנה. מי תן לי ברכיונה, אהוף הציונה, קדוש ומנה. ב2 אני נרדם אחרי שירה, עם איזה עושר, עם איזה שמחה. בזמן שב2 אבא הולך לישון ולא יודע איפה הבת שלו, היא לא עונה לו כי היא עפה באוויר ושותה גרגוס עם יונה עם מלא של זית. 10 שנים עברו, הם המשיכו עם צבעוני, אני נהייתי שחור לבן. דרכו עליי כמו על מעבר חצייה. אבל היום אפשר לעבור את הכביש צד שני בשביל לבקש אישור, רמזור ירוק. הם גידו ילדים לצבעוני! עומדים על מסעיות! אנחנו גידלנו שחור לבן, לומדים בבתי מדרשיות. הם גידו לקלקול והרס. אנחנו חינכנו לחינוך, מוסר וערכים. אז ביזו אותי. אז אמרו שהשתגעתי. שלושה שלבים. השלב הראשון יצחקו.
שלב שני יגידו עוד, בסדר, חזר. שלב האחרון יבוא יבקשו, כמו שאמרת, שאלות מה עושים. תורה זה נצח. שלמה המלך, 1,000 נשים היו לו. אתה יודע מה זה בית מלון עם 1,000 חדרים, בכל חדר יפהפייה? אתה מדמיין את זה? קשה, אה? אם אחד לא מסתכלים, הוא רוצה 1,000. אתה יודע מה זה ארוחת בוקר של שלמה המלך? 100 כבשים! 30 צאן בקר. 30, 60, על שולחן שלם, 4,000 סלטים. מה חסר לך? מי פה אוכל ארוחת בוקר עם כמה כבשים? מי יש לו פה 1,000 נשים הכי יפות בעולם בבית מלון פרטי שלו? אה? למי יש פה שרים? ארמונות? אמר שלמה המלך בקהלת, ככה פתח את ספר קהלת, אבל הבלים, הכל אבל. כל מה שהיה לי חרטה ברטה. כל מה שהיה לי זה גשמיות, היא עוברת בחמש שניות. אבל הרוחניות זה לנצח. קונה אותו חדש, מבסוט! אחרי חודשיים, באי להחליף. מה, דלקת עליה? מה זה דלוק עליה? תשיג לי אותה כפרה עליך, אני אעשה שמיניות. שר לשירים, אני אכתוף לך את הירח! אחרי חודשיים, היא רואה כוכבים. מה קרה? איך היית דלוק עליה? נשמה, דלוק, דלוק. האש מתחמם מתישהו. יש לך חמודה, היא ראית אותה? מה קרה? אומר הקדוש ברוך הוא, מכל גשמיות נמאס בסוף. ניקח ילד קטן, קנית לו עכשיו את הג'יפ הזה, נכון? ג'יפ הזה, 1,500 שקל של הג'יפ. הוא נכנס לג'יפ, כמה זמן משחק איתו בג'יפ? כמה? שעתיים. מחר מה הוא עושה? שובר אותו. במקרה הטוב משחק איתו עוד איזה חצי שעה, נכון? אחרי שבוע איפה הג'יפ? הפח! הרי הקדוש ברוך הוא גם אתם ילדים כל החיים, אתם בגשמיות אתם ילדים. אתה רוצה אישה? אחרי שבועיים נמאס. אתה רוצה אוטו? אחרי שלושה שבועות נמאס. נסעת לאיזה טיול, חזרת? אבל איזה עייף, אני בא לנוח מהמנוחה. אבל יש דבר אחד שלא אין במנוחה, יש בה כיף, יש בה עושר. זה הקדושה. תגיד לי שאדם עושה צדקה עם מישהו, מחסיר מעצמו. מה הנאה הגשמית בזה? יש הנאה הגשמית? אתה נהנה מזה שאתה נותן מעצמך 5,000 שקל? אתה נהנה? גשמי, אתה נהנה? מי אמרתי? רק מי אמרתי? אני מכיר הרבה כפרה עליך. תגיד את הצד של האחר, הרב. גשמי, אתה לא נהנה. אבל רוחנית, איזה כיף זה שנתת, נכון? איזה כיף זה, נכון? זה לנצח. אנחנו שיעור הבא נלמד בעזרת השם מה ההבדל בין גשמיות לרוחניות, מה שמחה אמיתית. אומר הזוהר הקדוש, אין שמחה אמיתית בגוף. שמחה אמיתית של גוף זה רגע. וזה השמחה של הגוף, זה צער של הנפש. אבל שהצער של הגוף, זו השמחה של הנפש. כשאתה מחסיר מעצמך, אתה כביכול מצטער שאין לך עכשיו, יש לך פחות, אבל יש לך נפש מבסוטית שיש לך משפחה שבזכותך אוכלת שבת שלמה, 8 נפשות. תמיד, צדקה תציל. והתורה הזאת מצילה אותנו מהמוות של היום יומי של החיים האלה. אז ככה שבעזרת השם, סדרות, מכיוון שקצת התחזקנו, מכיוון שקצת למדנו קצת מה זה תשובת המשקל, שאם עד היום חטאנו, עווינו, פשענו, פגמנו, הרסנו, שיחתנו, היום קודם כל נעצור. זה לא משתלם. זה לא נותן לאף אחד שום דבר. תשלום על זה מאוד קשה. מתישהו משלמים? בין אם קנית 4 בקבוקים ובאת לקופה לשלם, או בין אם קנית 2 עגלות שלמות, בסוף אתה תשלם על מה שלקחת. ואם לא תשלם, אתה תחזור להחזיר. אחרי השיעור הזה, גם אם אנחנו הפסקנו לפגום, הבנו, התוודנו, עמדנו מול השם, התחרטנו, אנחנו יותר לא נפגום. יש לנו גם תשובה להתחיל לתקן באיפה שפגמנו. כי בסופו של דבר לצאת מכאן, אנחנו נצא מכאן. ימיך כצל עובר. ימי שנותיך בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ראית בן 80 יש לו כוח? אולי 1 ל-10 מיליון אנשים מפגרים. רוב האנשים בגיל 70 מתעייפים,
בגיל 80 כבר גמורים. ביום אחד אתה גם תהיה גמור. הקדוש ברוך הוא ישיב לך על כל מה שהראית לו כל ה-70, 80 שנה. כל מה שנהנית יהיה כנגדך, אבל כל מה שעשית, נתת לנפש, לנשמה, יישאר שלך. יש לנו עכשיו, אנחנו פה צעירים, רוב הקהל פה צעיר, יש לנו זמן תקן. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. מה זה הנר דולק אפשר לתקן? נר דולק איפה? ביום או בחושך? איפה? הנר דולק בחושך? שיעור? אומר רבי נחמן, כל עוד הנר דולק אפשר לתקן, שאם אתה בחשיכה, ועדיין יש לך נר קטן שידליק את האור, עדיין אתה יכול לראות איפה בפסח לומדים את זה. אתה עושה קצת חושך, מדליק את הנר, ואז אתה מחפש איפה יש את החמץ. אומר הקודש בריחו, עכשיו אני רוצה לא רק בחמץ בפסח, כל יום תדליק את הנר בחשיכה שאתה נמצא, ותחפש איפה אני פגמתי, איפה השארתי חמץ, איפה אני לא בסדר. תוציא אותו, תנקה את עצמך, תבוא נקי אליי. כנגד 7 ימים של פסח, אומר כנגד 7,000 שנות בריאה. אם תנקה את עצמך, אתה תהיה נקי שתגיע אליי. אחרי השיעור הזה יש לנו מתכון, איך לנקות את עצמנו. יש לנו הסבר, יש לנו איך אנחנו מנקים את עצמנו. שדרות. מי ייתן שתמיד תדעו בעזרת השם צבע ירוק. שיהיה לכם חיים. לא, צבע ירוק יש כאלה שקרו את זה למצב שאני יודע, של עלים, לא? ירוק זה רפואה. אתה כפר הבקי בכל הלכות צבעים ובצבעונים. קדוש ברוך הוא יברך את כולכם שדרות בכל הברכות שבתורה כולם. השם ייתן לכם ברכה עד בלי די. כל אשר תעשו תצליחו. אני שוב מודה פה לחברי המועצה. אני מודה לכם על הזמנת הערב, על הזמנת השיעור. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. שתמשיכו את הדוגמה לאחרים, מה זה לזכות את הרבים, מה זה לעשות למען, שיד השם תהיה בכם, העזר השם יהיה עמכם, שכל אשר תעשו תצליחו, ושתמיד תמשיכו להגדיל תורה ולהדירה מעתה ועד עולם, אמן ואמן. שדרות, יש שיעורים קרובים אליכם בקרוב, אחרי שאני חוזר, מי שרוצה לדעת איפה נהיה, מתי נהיה שעות, השיעור הזה כשייצא, ועוד תקצירים וכדומה שייצאו, פלקטים וכל עדכון שיש שקשור לארגון, אני אתן לו מספר טלפון עכשיו לרשום אותו בזיכרון המכשיר, ישלח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר ויצרפו אתכם, למי שרוצה להצטרף 050-63-222-63. קהל קדוש, יש פה עוד איזו הודעה חשובה. יש פה בעיר שדרות קבוצות של אברכים שמגיעים מנתיבות בכל יום בין השעות 8-9:30. בחור בשם הרב אילן אלבייב והרב ניסים אביטמיל. אז מי שרוצה לרשום טלפונים שלהם ולהמשיך ללמוד איתם מהם, ובכלל להמשיך להגדיל תורה ולהדיר וללמוד באמת מה זה תורה, כדי לגדל ילדים בני תורה, אז המספרים הם של הרב אילן 054-846-1714, וזה לשם שמיים, 054 הרב ניסים 859-3815. שדרות, אני מקווה שהתחזקנו קצת, כן? התחזקנו? מי פה התחזק? יגיד לי, יגיד לי במה הוא התחזק. תרים אותה עדיין מי שהתחזק באמת, אבל. או, שתבח שמולד. תגידו לי במה התחזקתם, כל אחד שירים את היד, במה התחזקתם? כן, צדיק. במה התחזקת? כן. כפר עליך. לגבי העניין של לעזוב את החברה הרעה, אתה התחזקת בזה? כן. השתבח שמו. כן, צדיק. במה אתה התחזקת? מי רים פה את היד עוד? מה התחזקת? אתה תמיד תהיה חדש, תמיד יש מה לתקן, ואפשר לתקן כל דבר. השתבח שמו. מי רוצה להגיד לי פה על מה הוא התחזק אחרי השיעור הזה, שנשמח אחרי? כן, צדיק. אתה אומר איך אני מחפר על כל העוונות. כן, מי פה עוד רוצה להגיד לי מה הוא התחזק אחרי השיעור? כן, צדיק. מה? נפלת תקום, יפה מאוד. נשים, התחזקתן? השתבח שמונה. סימן שהשיעור הזה היה שווה. קהל קדוש דרות, השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכו עצרו לפחר בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למעלה, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.